ניצן, במשחק הזה הרבה אתם לא לוקחים, אבל בטח לא מעט פצועים. לוקחים פצועים. רצינו לצאת בשלום, בכל הכנות לפני המשחק. בגלל שזה היה דרבי, אז ניסינו לאכול עוגה ולהשאיר אותה שלמה, לתת למספר שחקנים לנוח ולצאת בריאים, לא מורחקים ולא פצועים. לצערי הרב, שניים נפצעו, וזה הדבר היחיד שאני לוקח מהמשחק הזה, לצערי. קיבלנו השבוע חוזר מההתאחדות. בחוזר כתוב שנשתדל לא להתבטאות בצורה חריפה מדי נגד המפעל הזה. אבל, ברוח הפציעות שלנו, המפעל הזה זה, בלשון המעטה, צריכים למצוא לו פתרון. מפעל מיותר, אני לא יודע מה הטעם למשוך אותו עד ינואר, אני יודעת מתי הוא נמשך. השחקן הישראלי לא בנוי לשלושה משחקים בשבוע, בלי קשר לפציעות של השחקנים שלנו. לכן מנסים שוב לשתף מספר מינימלי של שחקנים דומיננטיים, אבל אתם רואים מה קורה שמשתפים אותם. אני לא אומר שזה בגלל שגביע הטוטו נפצעו, אבל רצה הגורל שילמנו מחיר כבד כבר השנה בגלל המפעל הזה עם הרחקה של עדן. היום אנחנו משלמים עם הרחקות של, עם פציעות של סשה ושל גולן. אלישע, ניצן שירזי אומר מפעל מיותר בלשון עדינה. אתם מבחינתכם עליתם לשלב הבא, בעצם עשיתם את שלכם. אני לא מסכים עם ידידי ניצן במקרה הזה. אני חושב שהמפעל הזה הוא חשוב. אנחנו במכבי חיפה תמיד מתייחסים אליו הכי טוב. וגם אם היום נאלצנו, כן, אני אומר נאלצנו, מפני שלשחק ביום שני ולשחק ביום רביעי זה 48 שעות. אני לא מכיר בן אדם שפיזיולוגית יכול להתאושש ב-48 שעות. לכן זה מאמץ מאוד גדול. נאלצתי לשחק רק עם שני שחקנים שפחות או יותר בתפקידים אחוריים כדי לשמור על הבריאות של השחקנים שלנו. אבל ההתייחסות שלנו הייתה טובה. גם עם השחקנים הצעירים שלנו. אני חושב שהפועל חיפה שיחקו עם מרב השחקנים שהם שחקים בדרך כלל. אנחנו שחקנו עם השחקנים הצעירים שלנו. ואני שמח שידענו לעבור שלב וללכת הלאה. שמע, כבר למחרת, האכזבה הייתה מאוד מאוד גדולה. מפני שזה סוג משחק שהיינו צריכים לנצח. היינו הרבה יותר טובים מהפועל תל אביב. ושחקנו נגד 10 שחקנים. וזה משחק שהיינו צריכים לנצח אותו. אבל לא תמיד הקבוצה הכי טובה מנצחת בכדורגל במשחק ספציפי כזה או אחר. אז אנחנו מאוכזבים, אבל אני חושב שאנחנו יכולים להיות מרוצים מהדרך בשחקנו נגד הפועל תל אביב. ונראינו קבוצה טובה וחזקה. ובספורט הולכים הלאה.